כן. יעקב ברדוגו שלנו, ראש ענף פוליטיקה וראש ענף עניינים מדיניים. ברדוגו, בוא נתחיל קודם עם העסקה, ואחרי זה נדבר על המתווה של נתניהו ליום שאחרי. העסקה הזאת, עד כמה היא מתקרבת, אם בכלל? יש לעסקה סיכויים סבירים, כי קודם כל בוא נראה, פירקו את העסקה מהעסקה הקודמת. אנחנו מדברים עכשיו על שלב ראשון בעסקה, ויש לזה משמעות מאוד גדולה, כיוון שמדובר כנראה בכך שלא מגיעים לסנואר. העסקה תיעשה עם האנשים שלא סביב סנואר. בוא ננתח את מה שאנחנו יודעים. יש סביב סנואר קבוצה של חטופים, מה שנקרא יותר קרובים לחיילים, עליהם לא מדובר. מדובר על עסקה של חטופים שנמצאים כנראה במקומות אחרים, בחאן יונס וברפיח. עוד נקודת ציון שצריך לשים, שגם הצבא וגם המודיעין של הצבא לא השכילו לדעת כבר בתחילת המלחמה שהחטופים נמצאים באזור הזה של חאן יונס ורפיח ופעלו בצורה אחרת, אבל נשים את זה בסוגריים לתקופה אחרת. העסקה המדוברת היא עסקה ש... בוא נגיד ככה, הסיכויים שלה הם סבירים, אבל יש עכשיו יותר מדי סימני שאלה על מי עומד, מי מביא את החטופים, האם זה קשור לסנואר, האם זה חמאס קטר הוא שמטפל בעניין. ובוא לא נשכח, הדחיפה לעסקה באה משלושה גורמים ביחד: האמריקנים שרוצים לעצור את המלחמה, המצרים שרוצים לעצור את המלחמה ושלא ניכנס לרפיח, וכן קולות בצבא ובקבינט, בקבינט המלחמה, גדי אייזנקוט ובני גנץ, שהרצון שלהם כרגע הוא לייצר איזה סוג של מציאות כפויה על המדינה, וצריך לקחת את זה בצורה מאוד ברורה. את החטופים צריך להחזיר, צריך לשלם מחירים כבדים, אבל צריך לייצר מציאות שאנחנו יודעים אל מול מי אנחנו מדברים. אז השאלה כאן ברדוגו, אל מול מי אנחנו באמת מדברים? כי אני רואה כותרת בוויינט, יועצו של הנייה מתעקש, לא נוותר על עצירת המלחמה ונסיגה ישראלית מאז. אז זה משהו שישראל אמרה באופן חד משמעי שהיא לא מתכוונת להתפשר עליו. בדיוק על זה אני מתכוון, וגם המשלחת שחזרה מדברת יותר, על פי הידוע לי, על כך שהשיחות הן מול הקטרים, המצרים, ולא מדברים על כך שיש להם קשר לסנואר. אולי יש קשר לאחרים. תראו, אנחנו רוצים להביא כל חטוף וכל חטופה, וזה הדבר הגדול, אבל יכול להיות שיש מסע ומתן מקביל, ככה אני מנתח את הדבר, עם קבוצה אחרת בחמאס. זהו, אז השאלה ברדוגו, מי מקבל שם את ההחלטות, ויכול שתגיע לאיזשהו הסדר או עסקה עם מישהו שם בחמאס, אבל מי שמרזיק בחטופים יגיד לך, תשכח מזה. איך אנחנו יודעים שאפשר לסגור עסקה בכלל עם מישהו? לא, יכול להיות שיש שתי קבוצות כרגע. יכול להיות שיש קבוצה של סנואר, ויש קבוצה שיש עליה השפעה גדולה יותר חיצונית של אנשי חמאס קטר. אני שם את זה בסימני שאלה. בסופו של דבר, ראש המוסד שצריך לצוד את ראשי החמאס מלבין אותם בתקופה האחרונה, כולל בשיחות בקטר, גם ראש השבק, ולכן הסיפור הוא על ידיהם. הם אלה שטסו, הם אלה שהביאו את הסיפור, והם אנשי המודיעין שאמורים לאשר שאנחנו אכן עושים עסקה מול גוף או מול גורם שיכול לספק את הסחורה. הרצון של ישראל והרצון של ראש הממשלה הוכיחו את עצמם בצורה תקיפה, שגם לחץ צבאי וגם התעקשות מורידים את החמאס, על פי מה שאנחנו יודעים. מה שאמרת טל, בשיחות לפחות בפריז הובהר בצורה כזו, בצורה אחרת, על ידי המתווכות, האמריקאים, הקטרים והמצרים, שאין יותר סוגיה של הפסקת לחימה, אין יותר סוגיה של נסיגה של כוחות צה"ל מעזה, וגם אין העברה של אוכלוסייה
מצפון לדרום. כל הדברים האלה, דדי ברנע ורונן בר וניצן אלון יצטרכו לספר בצורה מאוד ברורה שאין את הנקודות האלה. כי אם יש את הנקודות האלה, אז תהיה שאלה אחרת גדולה על המסע ומתן הזה שלהם. הם, לפי הידוע, מייצרים מטריה שזה יהיה בסדר. שיטת הסמוך הזאת יכולה לעלות במחיר כבד, וזאת שיטה של האמריקאים, שרוצים לייצר מציאות שכל צד יוכל לספר איזה נרטיב לצד שלו. אנחנו יודעים שבסיבוב הקודם זה חוסל ולא הצליח לצאת לפועל. אני, יש לי הרבה מאוד סימני שאלה על ראש המוסד ורונן בר, ראש השבק, ואלוף ניצן אלון בתשובה שלהם. אני לא חבר קבינט, אני מקווה שהשאלות יישאלו גם בקבינט המלחמה וגם בקבינט המורחב. אנחנו רוצים להשיב את החטופים, אנחנו צריכים לעשות הכל, אבל אנחנו גם צריכים להבין ש... איך אומרים? המתווכים לא מתווכים את המשלחת שלנו לייצר פה איזה ספין תקשורתי, ולא בפעם הראשונה. תגיד, עד כמה אולי, ושוב, אנחנו לא שם עדיין, מחלוקת על רקע קבלת העסקה או דחיית העסקה עלולה להוביל אולי או לשמש כסולם לגנץ ואיזנקוט לפרוש מהממשלה הזאת? תראה, גנץ ואיזנקוט יפרשו מהממשלה ברגע שהם יקבלו הוראה מבחוץ, או מתנועות המחאה או ממקומות אחרים. הם שחקנים שאמרתי את זה כבר כמה וכמה פעמים, הם נטל על הקבינט, על קבינט המלחמה, על דרך קבלת ההחלטות שלו. הם יכולים להיות בקבינט המורחב שדעתם תהיה מושפעת, אבל הם מפעילים את סדר היום הציבורי כי יש להם יותר מידע מאחרים. גנץ ואיזנקוט, בעיקר איזנקוט, הם נטל בעיניי על קבינט המלחמה. אין להם שום תועלת שם, שום, ראינו את זה במכתב המטורף של איזנקוט בשבוע שעבר. מבינים כמה בעצם לא רק שהוא לא מוסיף לחשיבה הצבאית ולחשיבה של הניצחון, אלא אפשר להגיד, עד כמה שאפשר להגיד, רוח אחרת, לא רוח של ניצחון, נושבת מבין האותיות והמילים שאיזנקוט אמר. הם מבחינתם רואים את זה, רוצים לצאת. אני לא סתם בשבוע שעבר סיפרתי לכם על הפגישות שלהם עם ראשי תנועות המחאה, ועם הכסף הגדול של תנועת המחאה, בעיקר איזנקוט שמנהל איתם שיחות. חלק ממה שאנחנו רואים עכשיו זה תוצאה של השיחות האלה. ואני, איך אומרים, ודי לחכים אני עוצר פה, מה שנקרא, בכדי לא לייצר מציאות שתייצר לנו סוגיות אחרות. נטל על הקבינט איזנקוט וגנץ. אז כן. בואו נדבר על המתווה שמגיש נתניהו ליום שאחרי. עד כמה אתה חושב יש לו סיכוי להתקבל אצל האמריקאים? ושוב, שאלת גנץ ואיזנקוט, עד כמה הוא מקובל עליהם אם בכלל? זה לא משנה מה גנץ ואיזנקוט חושבים. גנץ ואיזנקוט הם בעד מדינה פלסטינית, אנחנו מכירים את דעתם. האמירה שלהם מאוד ברורה בדבר הזה. הפגישות של גנץ עם אבו מאזן מלמדות על כך שהוא רואה ברשות הפלסטינית את הפתרון. הוא רק מחשש לסקרים אומר את זה. גדי איזנקוט בכלל במקום הרבה הרבה יותר שמאל, הרבה יותר פרוגרסיבי, הרבה יותר במקומות של כמעט תמיכה שהמלחמה בעזה תיגמר כמו מבצע. הוא מבחינתו כמעט רואה שם אין בעיה להקים מדינה פלסטינית. הוא ויוסי כהן, ראש המוסד לשעבר, מדברים באותה שפה. מה שיוסי כהן אמר בשבוע שעבר הוא משהו שגדי איזנקוט חותם עליו לפני שבועיים. גדי איזנקוט חותם עליו בשתי ידיים. הפוליטיקה הישראלית כבר מציירת לעצמה קווים מאוד ברורים לאיפה היא הולכת, והסוגיה הזו של מדינה פלסטינית שתחצה אותה, אז צועקים שהיא לא כתובה בתוך המסמך של נתניהו. יכול להיות, אבל אם נתניהו יעז להגיד שהוא בעד מדינה פלסטינית, שהרשות הפלסטינית תנהל אותה,
אני חושב שהוא יכול להיות בצד של איזנקוט ובני גן, לא במחנה הלאומי. אני לא רואה אותו אומר את זה, להפוך, הוא כותב את זה בשום שכל, הוא מדבר בצורה ברורה, לרשות הפלסטינית לא תהיה שום נגיעה פורמלית, מעשית, כדי לנהל את עזה. יש פה תמרון מדיני מאוד מורכב, שלצערי האמריקאים יותר נוקשים, תקשיבו טוב, מהסעודים. על פי כל הגורמים שאנחנו מדברים איתם, הסעודים מוכנים אפילו בכדי להתקדם בענייני הנורמליזציה, לצמצם את המעמד של הרשות הפלסטינית וללכת על גופים אזרחיים, כפי שנתניהו כותב במסמך שלו, הדרישה למדינה פלסטינית ולרשות פלסטינית היא יותר דרישה אמריקאית, סימני שאלה רבים עולים בעקבות ההבנות האלה. ברדוגו, אני רוצה שוב פעם לחזור למשהו שאמרת, שאתה יודע, מעלה הרבה מאוד סימני שאלה, אמרת שדדי ברנלה ורונן צור, סליחה, וראש השבת, כן, רונן בר, סליחה, שהם מנסים לפגוע בתיווך של העסקה, איך אפשר לנהל אירוע כל כך מורכב? אני לא אמרתי שמנסים. אז תחדד את הדברים, כי... טוב שאמרת. אני טוען שהם לא מתאימים להיות מה שנקרא נושאים ונותנים. הם בעלי אג'נדות אחרות. אני חושב שראש המוסד וראש השבק צריכים לצוד את ראשי החמאס, ואני אומר שבתיווך שלהם בפריז, איך אומרים, המתווכים האמריקאים, הצרפתים, שמנוסים מהם, עשו עליהם ספין, לא שהם פוגעים ביודעין, זה חלילה מלהגיד, אבל במבחן התוצאה, ברנע ובר לא מוכשרים לנהל מסע ומתן מסוג כזה, בעיקר שיש להם גם נגיעות כאלה ואחרות לתוצאת השבעה באוקטובר, ותרשו לי ברשותכם לקחת את הפרסומים של סוף השבוע הזה, של נדב ויעל ושל בן כספי, שמייצרים איזשהו סדר יום אחר מאשר הכרנו. בכלל רונן בר הוא בן אדם נקי לחלוטין, כי הוא רצה להרוג את סנואר ולא נתנו לו, גנץ לא נתן לו ובנט ולפיד לא נתנו לו, ומי שאשם בכלל בכישלון של השבעה באוקטובר זו אותה נגדת בפיקוד דרום על פי אותו מסמך. תראו, הרמטכ"ל לא אמר אמת בלשון המעטה, הוא אמר שלא נעשים תחקירים, ומספר לנו בן כספית בסוף השבוע שביחידת 8200 נעשה תחקיר כבר מהשמיני לאוקטובר, ש 800 עמודים של תחקיר. הרמטכ"ל לא אמר אמת שהדברים האלה לא קיימים, ואיך הוא קורא לזה שם, אפילו במסמך, על פי הדלפות, יש כתב תביעה כנגד מפקד 8200, יש כתב תביעה כנגד זה, אין כתב תביעה כנגד אחרים. צר לי להגיד, הסדק הגדול באמינות מערכת הביטחון ובאמינות הצבא מתחיל להתרחב, אפילו בדבר כזה פעוט. הרמטכ"ל אומר למבקר המדינה, אני מבקש ממך לא לחקור, שהוא בעצם מונח לפניו דוח של 800 עמודים. כן, שאלה גם אם תדרך את בן כספית, אתה יודע? כן. זה מלא שאלה. זה לא עניין של תדרוך, הוא קיבל שם הרבה יותר מתדרוך. זה במלחמת הגנרלים, יש שם, יודעים, אפשר לקרוא בין השורות, מי יוצא טהור ומי יוצא טמא, מי יוצא שחור, מי יוצא לבן. בעניין הזה, את לא יודעת בדיוק מה קורה, אבל יש דוח עם 800 עמודים. אוקיי. ברדוגו יעקב. רגע, משפט אחד אחרון. אחרון, תגיד. היום בערב ראש הממשלה סוף סוף יקבל, אחרי הרבה מאוד בקשות, מהרמטכ"ל את הדוח איך יפעלו ברפיח. זה דבר שאומנם מצד אחד משמח, אבל מצד שני מאוד עצוב. 10 שבועות לקח לרמטכ"ל, ואני רואה קשר ישיר בין השיחות בפריז להתמהמהות של הרמטכ"ל בהגשת תוכנית הפעולה למבצע ברפיח. אנחנו פרסמנו את זה אתמול לראשונה אצלנו, שהיום זה יוגש לקבינט המלחמה. יפה. יחד עם זה, סימני שאלה רבים מאוד
על פעולת הצבא, אני שם, שזה מגיע רק היום. אז היום בערב אני מקווה שנדע יותר. ברדוגו, שבוע טוב שיהיה. שבוע טוב.